In the world of terror. The whole world is rigged to blow. World. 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 Never mind. Never mind. Only one man. אני בא איתך. יש לך ילדים. הם פחות מנוסים ממני. קח אותי. Only two men can save us all. נראה לי שהוא יצא מזה. מהחברים של היוצר של האקדח בית מצחוק. Who are you? It's blank. I'm a secret agent. Linda Harris, sir, CIA. We need to work together. אני שמח וגאה להציג בפניכם את אהרון החדש. אהרון מן. שילוב של נכונה ואשכנזי. I know what you think about me. I think it's the same thing about you. That I have great tits. תוכן שיווקי! אמרו לי שראו אותך באיזו מסיבה בחיפה. אין מה לדאוג, אתם בידיים של שירותי הביטחון הישראלי. בקיץ הקרוב. מה, תפסיקת, you could kill me. המשימה שלא תאמן. זכרו אותי כמו שהייתי. רק קצת יותר הזה. כנגד הטרוריסטים המרושעים בעולם. נגד כל הסיכויים. נגד הזמן. המוסד. Okay, summer and available for all audiences. Not recommended for those lacking a sense of humor. אדוני, אני מבקש שתסתכל בזה, אתה הולך לשכוח כל מה שקרה כאן. אתה מוחק לי עם זה את הזיכרון? לא.